וואו, וואו. וואו, היום ראיתי את המטבח הזה ואמרתי שהוא צריך עזרה. אוקיי, הוא ישן, הוא מבוגר, מה זה צריך לזרוק אותו? למה כל דבר ישן צריך לזרוק? החלטתי לעזור לו. אני חושב שההתחדשות הזאת תעשה טוב לו ותעשה טוב למי שעובד בתוכו, עובד איתו. אז יצאתי לדרך ולקחתי את המשימה על עצמי. עכשיו זה בעצם לקראת זריחה. אני רוצה לנגן קצת בים. אני רוצה קצת להרגיש את הכחול. את הכחול של המים. התחדשות, התרעננות קצת. טוב, נלך למזח. נראה מה קורה במזח. באתי לנגן בחוף שהייתי גולש בו בגיל 16. חוף תל ברוך. הכל השתנה מסביב, אבל הים אותו ים. זה הכוח שלו. זה אפשר להתחיל את היום. בוקר טוב. זה מה שאנחנו שומעים. שומעים את הדיסק חלום של ילד. כשניגנתי בים, פתאום נזכרתי במוטיב הזה. אז אני מרגיש שזה המוטיב שצריך ללוות אותי. שיהיה לנו בהצלחה. אני מוריד שכבות מהדלתות. אני חושב על השכבות האלה ובא לי להוריד אותן מעצמי גם. האמת, זאת התחדשות אמיתית. להוריד, להוריד, להוריד שכבות, להתנקות. אולי זה לא סתם שפתאום באמצע החיים נהיית לי התפצלות כזאת, שני אריקים. אחד שרק רוצה לנגן וליצור מוזיקה, והשני רוצה לנגר במקום לנגן. משהו השתבש לי בראש. זהו. זהו. הנה, הכל עבר את המקצוע החשמלי. כל הדלתות נקיות מצבע. עכשיו אני רק צריך להחליק אותם עם המשייפת. אל תשכח מאין באת. ולאן אתה הולך? אני מרגיש כי
כאילו אני מוריד מעצמי שכבה בכל שיוף של העץ, זה מין... זו מין תחושה ממכרת כזאת. כשהדלתות התייבשו, לוקח להם קצת זמן, החלטתי לנגן להם מנגינה. אומרים שהצבע מתייבש יותר מהר כשהוא שומע מוזיקה. אני בדרכי לשים את כל הדלתות במקום ולסיים את הפרויקט. הפרויקט הזה נגמר. האמת, חידשתי את הדלתות, אבל אני מרגיש ששייפתי שם כמה מילימטרים מהדלת, זה עשה גם לי טוב. עשה לי טוב, מה? הרגשתי שאני משייף משהו בתוכי. אולי אני יכול לפתוח מחר את היום יותר, יותר שמח. אז אם אתם מרגישים שזה דיבר עליכם משהו, קודם כל אתם רואים פה למטה, תעשו לי סאבסקרייב, כמו שאומרים. תרשמו לערוץ שלי, תגיבו, נורא חשוב לי שתגיבו, כי אם אני אקבל תגובות, אני אדע... מה אתם חושבים? ביחד נצעד להתחדשות טובה יותר. תפיצו, תעשו שיירינג. תחשבו על משהו שיכול לעשות לכם ממש ממש טוב, אבל שלא עשיתם אותו אף פעם. בכל תחום שהוא, זה דורש קצת חשיבה, האמת, אבל... פשוט תעשו משהו חדש שלא עשיתם אותו אף פעם ותתחילו לעשות אותו, תראו שזה עושה משהו טוב, משהו טוב לגוף, לנשמה. על ההתחדשות הזאת אני מדבר. מה שלא הורג, נחשב. להתראות.